תודה. אנחנו רואים התחלה של ירידה בנתוני התחלואה וזה סימן טוב. ועם זאת עלינו לנהוג בזהירות ולפתוח את המשק בהדרגה. אנחנו מתאימים את התוכנית שלנו ליציאה למוטציה הבריטית שמכה בכל העולם. אני מבקש מכם לראות מה קורה במדינות, רק ביומיים האחרונים, במדינות שרק לאחרונה היוו מודל ומופת כביכול לטיפול בקורונה. בניו זילנד בגלל שלושה מאומתים, שלושה נדבקים מאומתים, סוגרים את העיר אוקלנד, סגר מלא. באוסטרליה, בגלל כמה מאומתים, סוגרים את מדינת ויקטוריה, זה שישה מיליון איש. ביוון, סגרו את אתונה. בגלל היתרון של החיסונים שלנו, שהבאנו לארץ, אנחנו לא צריכים ללכת למקומות האלה. תוכנית היציאה האחראית מהקורונה שאני מביא כאן היום, יחד עם שר הבריאות והמומחים של הבריאות, מורכבת משלושה חלקים. ראשית, שמירה הדוקה על גבולות המדינה, בים, באוויר, ביבשה, וייתכן שנידרש להתאמות מסוימות דווקא בתחום האוויר. שרת התחבורה תפרט בנושא. שנית, פתיחה הדרגתית של הכלכלה באמצעות דרכון ירוק. אנחנו נפתח את המשק בשני שלבים. שלב ראשון, החל מהשבוע הבא, שלב שני, שבועיים לאחר מכן. אנחנו נאפשר הטבות למחוסנים, כך שיוכלו להיכנס לבתי מלון, למוזיאונים, למופעי תרבות, למסעדות, לבריכות. על הקניונים, למשחקי כדורגל, משחקי כדורסל, טיסות לחו"ל ועוד. עם הדרכון הירוק חוזרים לחיים. שלישית, מבצע לאומי לחיסון גילאי החמישים פלוס, שעדיין לא התחסנו. אני מזכיר לכם את הנתון הדרמטי ביותר. 97% מהמתים ו-93% מהחולים קשה נמצאים בקבוצה הזאת. לצערנו, שרי הבריאות והפנים בישרו לי הבוקר שלאחר בדיקה חוזרת בנתונים, התברר שמספר אלה שלא התחסנו מגיל החמישים פלוס הוא לא שלוש מאות חמישים אלף כפי שחשבנו, אלא חמש מאות שבעים אלף. זה עדיין מספר גדול מאוד, וצריך לחסן אותם מיד. ולכן אנחנו נביא לממשלה חקיקת בזק שתאפשר לשלטון המקומי לקבל את הנתונים על אלה שלא התחסנו, ובכך לעודד אותם להתחסן, להציל חיים. ואני קורא גם לצעירים מביניכם אני קורא לכם לעודד את ההורים שלכם ואת הסבים והסבתות שלכם ללכת להתחסן. אתם יכולים להציל רבים מהם, להציל אותם ממחלה קשה או חלילה ממוות. ולכו גם להתחסן בעצמכם. בתוכנית הזאת של שלושת השלבים, שמירה על הגבולות, פתיחת המדינה בהדרגה בדרכון ירוק וחיסון מואץ של בני החמישים ומעלה, ישראל תהיה המדינה הראשונה בעולם שיוצאת מהקורונה. השבוע אנחנו נגיע לארבעה מיליון מתחסנים, זה מספר אדיר, אבל אנחנו צריכים להגיע מהר, מהר מאוד, לחמישה מיליון מתחסנים, ובכך אנחנו מנצחים סופית את המוטציה. האלטר... האלטרנטיבה שלנו היא סגרים חוזרים ונשני... ונשנים, כפי שקורה בחו"ל, אבל בזכות החיסונים שהבאנו, ובזכות תוכנית היציאה שאנחנו מביאים כאן היום, נחזור מהר גם לחבק את סבתא וסבא, וגם תוך חודש לחזור לכמעט שגרה מלאה במדינת ישראל. אז בואו נחזור יחד לחיים.